את השיר האחרון, גם כי הוא אחרון וגם כי הוא בסופו שם סימן שאלה על כל העניין הזה של שירה. אני לאט לאט, כאילו כשהקשבתי לשי לכל הדברים שכתבתי, אז עושה רושם שאני כותבת, אבל אני לא תופסת את עצמי ככותבת שירה, וזה מה שאני אהבתי בסוף השיר הזה, ואהבתי דברים אחרים בתחילתו. מאזן, כביש 6, חורף 2012. אני בת 61 ו10 חודשים. וכל השיניים שלי עוד עליי, ולא כמו שאמר לי רופא שיניים ידיד, עוד כשהייתי בת 20, ועקב בעיות חניכיים, שכל שינה ייפלו, שלמות, בעוד לא הרבה שנים. הטמפרטורות יורדות ואני עולה. יש לי נמשים. אני נוסעת לאזכרות, נהנית מהירוק החולף, מתחלף, ניסע מעלה מהתנועה בכביש, בגוף שהונע גם כשהונח. אתמול כתבתי שהפסקתי לכתוב, זה נכון במידת מה, אבל עומדת מול חיוכו של נכדי הצעיר, בן 3 חודשים, אלעד. זה לא ממש חשוב. והשיר השני שאני אקרא, זה שיר שנקרא מכתבים מאימא. כשאני למדתי בבית ספר למשחק לפני הרבה שנים, אז אמרו לסטודנטים שהמבטא שלהם לא היה עברי מספיק, או שהם היה להם שיבוש לשון, או שהם היו שמנים, רחמנא ליצלן. אמרו להם שהם צריכים לתקן את זה כדי לשחק בתיאטרון. וכבר אז זה נראה לי משהו לא בסדר עם זה. כלומר, למה צריכה לתקן מבטא? אבל חשבתי שזה רק בגלל שאני שמנה ומצפים ממני שאני ארזה. ולשמחתי, לאט לאט, יש מקום היום בארץ, ובכל, בעצם זה התחיל פה, לא רק שיש מקום לשיבושים, אלא שהשיבושים הופכים להיות פתאום העניין עצמו. לשמחת כל המשובשים. למרות ששוב, יש שיבושים שהם בפנים ויש שיבושים שעדיין לא, אתם מבינים? זאת אומרת, זה גם עניין של מה החליטו, איזה שיבושים הם בסדר ואיזה שיבושים עדיין משובשים. אז מכתבים מאימא. דורית היקרה. 3 פעמים בשבוע המנהל הקטן בא בצהריים. המלון ששלחת עם חברה היה בסדר. ורק בדרך לריקוב, אצלנו כבר עבר זמנו והופיעו הקלמנטינים. אני שולחת לך שמיכה שעוד לא יודעת איזה, רק חשבתי להכין מכתב בזמן שהבוס הקטן אוכל. טלוויזיה עוד לא קיבלנו, כולם מדברים רק על קנייה או לא קנייה. אני בקושי שומעת רדיו מרוב תעסוקה. נוסף לזה, עליי להגיד לך שהפעם זה דיאטה באמת טובה. במבטא הונגרי תעשי. זה מה שיוצא לי, חשבתי שזה הונגרי. הונגרי. הונגרי, לא, אני חשבתי להיות עדינה, אני חשבתי לא... חשבתי שזה יהיה רק מרומז. נוסף לזה, עליי להגיד, אז זה גם כל כך מוזר לחשוב, אם כבר התחל לדבר באמצע השיר, שאישה שכבר מתה, התעניינה בדיאטה, זה פתאום, זה גם חרוזים. כל אלה ששוקלים דיאטה. נוסף לזה, את ביקשת את זה, דורית, נוסף לזה, עליי להגיד לך שהפעם זה דיאטה באמת טובה, כבר ירדתי 2,500 קילוגרם בשבועיים. דבר אחד אינני מבינה, את אלעתי כבר 3 פעמים ראיתי בכפר סבא ואת לא באה. בערך 3 חודשים עד שם והיית רק פעם אחת. היינו עם תמי בתל אביב קצת לקנות דברים, היא הייתה מרוצה. חולצה סוודר אקרילן ומכנסי ג'ינס. את מקרה יוצאת מן הכלל, אומרת תמי, בנוגע לבגדים שלא דרשת. העיקר, צמתי. אני צמה בדיוק כפי שאני יודעת לאכול. היה מזג אוויר קריר, היה מצוין לא לעשות כלום. יום אחד לשבת במרפסת באמצע יום. החודש לא הייתה לי משכורת בגלל שלקחתי מראש. תמי לא מפסיקה לדרוש ממני בפרט מכנסיים לבנות, הבנות צוחקות לה
שרק זה חסר. מה נשמע? איך הטעם המילונים שכבר הצלחתי לשכוח אותם? אני נורא מתגעגעת אחרי טעם של אננס דבש. מתי הביקור הבא? ומה הצריכה? מאז שהלכת בית שקט, והטלפון גם כן.